שלום כולם, כאן בועז פיילר וג'ורג'יה, אנחנו כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-23 ל-30 במרץ 2019. איך עבר יום שוויון האביב? האם אתם מרגישים את האביב בפתח? איזה גם מזג אוויר מגניב. רגע, אני אמרתי לעצמי, איזה מפגר, אני הייתי בטוח, לא משנה, רציתי להתחפש, הייתה לי כוונה כזאת ולשים משהו מצחיק על הראש. אבל ג'ורג'יה, את לא הזכרת לי, ולכן זו אשמתך. כמה טוב שיש חבר טוב להאשים בו את מה שאתה לא טוב בו. כאן אני מדבר בעצם על מה קורה בשמיים בשבוע הקרוב, איך זה משפיע על כל המזלות, ואיך השבוע הזה יהיה לנו הפעם. אז בואו נראה. בעצם המעברים החשובים של השבוע מדברים על, קודם כל יש לנו את הסיום בעצם של נסיגת מרקורי לטובה. מרקורי יפסיק לנוע לאחור, יעצור במקום ויחזור לנוע בתנועה ישרה קדימה. העצירה שלו והתנועה קדימה תרחשת ב-28 בחודש. מה-28 בחודש יכולים להתחיל להרגיש הקלה, 29 כבר יכול להיות יותר נוח מבחינה תקשורתית והכל. אני לפחות יודע שתפו חמסה, כל המכשירי חשמל לא התקלקלו לי הפעם, אבל היה קשה לתכנן דברים, היה קשה לקבוע דברים, בכלל להעביר מסרים בלי שאנשים יתבלבלו ובלי שאני אתבלבל, היה יותר מאתגר בזמן הזה. עוד מעברים חשובים שיש לנו השבוע זה שאותו כוכב מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, הכוכב שחרל כל המחשבות והרעיונות שאנחנו מוצאים החוצה לעולם ודרכם משתלבים בסביבה בעצם, מרקורי נצמד לנפטון. זה זמן שבו המחשבות שלנו יכולות להיות קצת מבולבלות יותר, מטושטשות יותר, אנחנו יכולים להיות הרבה יותר רגשיים, כלומר לרגש יש השפעה גדולה יותר על המוח בזמן הזה, ומהבחינה החיובית של זה, זה זמן שבו יכולה להיות לנו השראה גדולה, אנחנו יכולים לדבר עם המוזות, אנחנו יכולים לקבל רעיונות נשגבים ולהוריד אותם אל הארץ, אנחנו יכולים גם לא לדעת מתי לדבר. כלומר, אם בשבועות האחרונים אני עזרתי אתכם שתדעו מתי לשתוק, שתדעו, ג'ורג'יה, את בעונת הנשירה, אני מבין, והמחשב שלי פה אז אני אמרתי לכם בשבועות האחרונים, תיזהרו לא להגיד דברים שאחר כך תצטערו עליהם. השבוע אני אומר לכם, אם יש משהו שצריך להגיד, תיזהרו לא לשתוק. אנחנו יכולים פה להעלום אדום, להיות יותר מדי פסיביים, ולא לעשות את הצעדים הנדרשים, או להגיד את הדברים הנדרשים. זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להיות רגישים באיך שאנחנו עושים את זה. בכלל, אנחנו יכולים להיות רומנטיים בזמן הזה. יש הרבה רומנטיקה באוויר. נפטון מביא איתו רומנטיקה. אנחנו צריכים לא לייפות מדי אנשים שאנחנו פוגשים או דברים חדשים שנכנסים לנו לחיים בזמן הזה. ובאופן כללי, כל האנרגיה הדגימית הזאת מתחזקת עם ונוס, כוכב האהבה והסיפוק, שנכנסת גם למזל דגים. ונוס בדגים יכולה להתחבר עם כל אחד ככה. באסטרולוגיה העתיקה, אחד מסימני הזנות של אנשים שמסוגלים לייצר אינטימיות עם זרים, היה ונוס בדגים. ונוס כמהה בדגים, כמהה לחיבור הראשוני הזה שהיה בין כולנו על פני הכדור. היא זוכרת שכולנו שותים מאותם המים וחיים על אותה האדמה, שכולנו זקוקים לאהבה, והיא יכולה לראות גם במפלצת את הטוב, ולא להיות מספיק קשובה להזהרות ולהיגיון בריא, ולהכניס אל תוך החומות שלה גם אנשים שלא מגיע להם להיכנס. זה מהבחינה הפחות טובה. מהבחינה היותר טובה, כמו שאמרתי, זה זמן באמת גדול של רומנטיקה. זה זמן שבו אנחנו יכולים להתחבר לדברים שהם הרבה יותר פשוטים. לדברים שלא דורשים כסף, והם לא קשורים למודה העכשווית. הם תמיד היו שם והם תמיד יהיו שם. והם בעצם מה שמספק לנו הכי הרבה סיפוק ואנחנו הכי הרבה אוהבים. כלומר, יש פה איזשהו חיבור למשהו קדום יותר ופשוט יותר, אולי אידיאליסטי יותר ופחות מושחת. וזה כמובן משפיע על כולנו
בשבוע הקרוב, ואותה ונוס גם תעשה משושה לאורנוס, זה זמן מצוין להכניס לתוך הקשרים הקיימים שלנו כל מיני פנים חדשות, דברים שלא עשינו ביחד, להמשיך לשדרג ולשנות את הקשר. ומי שלא נמצא בקשר, זה זמן מעולה להכיר אנשים חדשים. כל זה קורה בדיוק ביום רביעי, ה-27 לחודש. אנחנו מרגישים את זה גם לפני, גם אחרי, אבל זה בכלל, יום רביעי ה-27 לחודש, זה יום מצוין להיכרויות חדשות, ובכלל לכיף ולהנאות ולמערכות יחסים. טוב, בואו נראה מה עוד יש לנו השבוע. אז ככה, להיזהר במיוחד בתקשורת שלי, לדעת להגיד דברים ולדעת לא להיות פסיבי מדי. דווקא יום נהדר לקחת דברים בעבודה קדימה ביום ראשון ה-24 לחודש. יום שני דווקא הייתי אומר לכם, תיזהרו לא להיות לעומתיים ואגרסיביים מדי. שימו לב שאתם לא מדברים מתוך האני צריך שלי, ולא שמים לב אל השאר. כך גם ביום שלישי, לשים לב עם תקשורת, היא יכולה להיות טיפה יותר מדי ילדותית ביום הזה. יום רביעי, יום מצוין ליהנות בו, כפי שאמרתי. יום שיכול להיות בו מזל בעניינים של כסף, גם בעניינים של אהבה. חמישי, טיפה יותר קונפליקטואלי, לשים לב עם המילים שלכם. בכלל, תקשורת יותר קשה ביום הזה, לפחות עד הלילה. שישי, 29 לחודש, יום אינטנסיבי. לשים לב לרגשות, לרגשות פגועים, לא לתת להם לנהל אותנו, לשים לב לשפיטה, לשים לב לדרמה לא דרושה בחיים שלנו. וה-30 לחודש, קודם כל, שישי בלילה מעולה מבחינה אנרגטית ליציאות וכאלה, ושבת, שבת כיום, הייתי אומר שזה לא לכאן ולא לכאן. מצד אחד יש אספקטים שיכולים להיות קצת מעצבנים בבוקר, ולהוציא אותנו פחות שלווים וארוכי חוט וסבלנות כמו שחשבנו שאנחנו. אבל ככל שזה מתקרב אל הערב, זה נראה שזה נהיה יותר נחמד בשמיים, ואין כמו לפתוח שבוע חדש באנרגיות טובות. כל מי שרוצה סדנאות מוקלטות, מי שרוצה שיעורים פרטיים, מי שרוצה לבוא וללמוד בקבוצות, מוזמן או מוזמנת. ותודה שאתם משתפים את הסרטון הזה, תודה שאתם מפיצים אותו, תודה שאתן מגיבות עליו. ובשם ג'ורג'יה ובשמי, אני מאחל לכם פורים שמח. ושבוע נהדר, להתראות.